כמעט ערב טוב לנתן זהבי. נתן, אני רוצה לספר לך סיפור משפחתי. ב-29 ביוני 1941 נכנסו כ-50,000 אנשי אייזנסגרופן, אס-אס, גסטאפו, ורמאכט וחיילים מצבא רומניה לעיר יאסי שברומניה, והורו לכ-60,000 היהודים שיכנסו את העיר להתקבץ בכיכר העיר. בין האנשים הללו היה אחיו של סבא שלי מצד אימא. שמו יוסף רוזנטל. יוסף היה אז בן 45, והוא נראה חרדי. הנה הוא בתמונה, תראה שם. קפוטה, שטריימל, זקן, כיפה שחורה גדולה. כל הטקס, כל המדים. כשיצא תחת קנה הרובים מהבית, הוא לקח איתו רק פריט אחד, את התפילין שלו. תפילין שקיבל מירושה מאביו, אותם קיבל בעצמו הוא מאביו שלו. הוא היה מלווה באשתו ושלושה ילדיו, כאשר מסביב אחיו הגדול, סבא שלי, אמי שהייתה אז בת שבע, וסבתי. אחד החיילים הרומנים אחז באחי סבי, משך בזקנו והוריד אותו על ברכיו. אז הוא הוציא סכין קומנדו מנדן בחגורה, גזז את זקנו ואת פאותיו של יוסף רוזנטל לעיני משפחתו, אליה כוונו רובים. כאשר הוא זיהה את התפילין, הוא עט עליהם כמוצא שלל רב. הוא הפך והפך בתשמיש המשונה, ואז נטל את התפילין וקרח אותם סביב צווארו של דוד יוסף. הוא הידק את האחיזה סביב הצוואר, עד שנשימותיו של יוסף הפכו לחרחורי כסיסה. רגע לפני שיוסף הוציא את נשמתו בחנק, הוציא קצין גרמני אקדח, והוציא את דוד יוסף להורג בעיריית אקדח בראשו, לעיני שתי בנותיו ובנו ואשתו. כולם אגב נשמדו בשואה במהלך השבועות והחודשים הבאים. את התפילין שנותרו מלופפים סביב צווארו של דוד יוסף, שחרר הקצין הגרמני ונטל אותם עמו. לפי הסיפורים שסיפרו ביאסי, הוא הוציא להורג בשיטה זו עשרות רבים של יהודים באותו הלילה. אז תגיד, נתן, זה מה שאתה מאחל לחרדים? מוות כזה? כי מוות כזה כבר היה לנו. מסוג מוות כזה כבר סבל העם הזה שלנו מאות בשנים, בכל רחבי העולם. ואם את זה אתה מאחל ליהודים שחיים היום בינינו, ונראים כמו שדוד יוסף שלי ועוד מיליונים רבים נראו, אז אנטישמי זו מילה ממש קטנה לתאר אותך. קניה ווסט, על עשירית מחומרת הדברים שלך, נמחק ומוקה ומסולק בפועל מכל תחומי עיסוקו, מאבד את פרנסתו, את הונו, וניסה בפי כל כגזען מתונף, פרסונה נונגרטה, אידיוט ופסיכופת, וגם אנטישמי. אתה יודע, נתן, שבכל מדינה אחרת בעולם, כל מדינה אחרת בעולם, שבה היית משמיע את הדברים שהשמעת אתמול, היית מורחק מהחברה לצמיתות, לא מהעבודה, מהחברה לצמיתות. אולי גם היה נפתח נגדך הליך פלילי. אבל במדינת היהודים אתה רק מושעה עד לבירור דבריך. צורה לנו, צורה גם לך. אומר זאת כך לסיכום, אתה אנטישמי נתן. ולפני שאנו משתוללים על קניה ווסטים שכאלה, כדאי לנו להתחיל ולהסתכל פנימה, לאנטישמיות הפנימית, אצלנו ובתוכנו. כי עד שלא נקי אותך ודומך מתוכנו, לא תוכל להתקיים פה באמת חברה יהודית במדינה יהודית. אז בשם יוסף רוזנטל עליו השלום, בשם מיליונים שמתו על קידוש השם לאורך השנים, בשם עשרות אלפים ששפכו את דמם על הגנת מדינת היהודים. אני אומר לך, נתן, הבושה שהמתת על עצמך בדבריך תהיה הדבר היחיד שיוותר ממך ומשמך. בושה גדולה על שמך נתן זהבי. כתם בא למחה. תתבייש, תתבייש, תתבייש. ערב טוב שיהיה לך, נתן זהבי.